גדלה בדימונה, ביתם של פנינה ודוד, בת בכורה לעשרה אחים ואחיות, ביניהם הזמר עקיבא. מגיל 6 היא למדה לנגן על פסנתר, ובתיכון היא נגנה על גיטרה. הדרך לבמה אצלה החל יחסית מאוחר, רק אחרי שניסה ליונתן, אז החלה לכתוב, להלחין ולהופיע לנשים בלבד. יש לה 3 אלבומים ושני ילדים. ערב טוב, רוחמה בן יוסף. תראו מה זה, שיחה בין שתי נשים, יושבות מדברות על העומק של השירה של הזה, והנה זה פה, ואנחנו ננהל את השיח הכל כך חשוב הזה, שהוא לדעתי לא מנוהל נכון. אבל לאט לאט, בואי נתחיל עם זה לאט לאט. איך זה שבכלל הגיע הרצון להופיע אחרי החתונה? אתם, בעצם אני גם זוכרת מהשיחה עם עקיבא, אתם כולכם הייתם בית מוזיקלי. נכון. כאילו החוג זה נגן בפסנתר מגיל מאוד קטן. נכון, אבל זה בעיקר בשביל, את יודעת, בשביל הנפש והחיבור, וזה משהו מאוד יקר וחשוב בחיים, אבל לא איזו מטרה שזה יהיה קריירה או משהו כזה. זה הגיע האמת ממש צעד אחרי צעד, בעקבות המקום הזה של לעמוד מול איזה געגוע מאוד גדול, שלאט לאט גדל, כל המקום הזה של המתנה לילדים, שאצלי לקח כזה זמן עם כל ה... עניין הזה, ברוך השם, אני נשואה עכשיו 15.5 שנים, יש לי 2 ילדים שיהיו בריאים. ואני חושבת שכאילו משהו כמו שנה אחרי החתונה, התחלתי להבין שזה לא איזה משהו שהוא יחלוף ככה בקטנה בחיים שלי, והנה זה נפטר לו, עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש, ובאיזשהו שלב אני מרגישה שאני רוצה לתקשר עם הלב הזה, כי הוא נורא רוצה והוא נורא כואב, ואני לא מספיק נותנת לזה מקום, ואני לא מספיק מעיזה לגעת שם. וברגע שהתחלתי לתת לעצמי לגעת בכאב הזה, אז הגיעו השירים, הגיעה המוזיקה, זה היה סוג של דרך שלי תקשר עם הלב, תפילות. אבל גם בבית, כאילו, אפילו שגדל בבית מוזיקלי, זה לא היה לך ברור שזה מה שאתה עשית, זה כאילו היה לשם כמו משהו... זה היה כמו איזה, אני מסתכל על זה כאיזה מתנה מאוד מאוד גדולה שההורים שלי נתנו לי, בתור ילדה, כל הלמידה הזאת, וזה גם כאילו גישה לשפה המוזיקלית בכלל, כאילו זה גישה שאני מאוד שמחה ומודה עליה, אבל בתור נערה וגם אחר כך כאישה, לא חשבתי שזה מה שאני אעסוק בו. זה קטע. ממש לא. ואיך זה להיות אחות בכורה לעשרה אחים? וואו, זה חגיגה, זה המון דברים. היום זה רק מדהים בכיף, ובמהלך התיכון זה כאילו להתברר מול זה, זה כאילו איפה אני, גם היה תקופות שרציתי להיות בפנימיה, שרציתי קצת המרחק. כי זה כבר יותר מדי. למה את חושבת שפנימיה זה לא כזה? בפנימיה זה אחר. את לא גם צריכה להיות חלק מהדבר הזה, ולא צריכה לעזור, ולא צריכה... זה ממש לא נכון, אז זה אשליה שאת סופרת לעצמך, זה לא גדלתי בפנימיה, את חייבת לעזור, את חייבת לעשות הכל, יש תורנות, יש משמעת, להפך, עוד אפילו יותר מבית. זה אחרת אבל, זה אחרת. זה אחרת, נכון, נכון. מה, היית אחראית לגדל, לעזור? זה מין משהו כזה שבסוף את רוצה גם את השקט שלך, בתור, כאילו לעשות את הדברים שאני רוצה, וכאילו... להיות עם חברות בגיל שלך, ולהיות... בלי שהאחים השתנים נכנסים ומציקים. כן, ולטייל ולצאת, בדיוק. אז, אבל היה לזה גם צדדים מקסימים ומהממים, שאני היום יודעת לראות אותם. כן. זה מדהים, זה כאילו ממש ממש מדהים. היום אנחנו חמולה ענקית. מטורפת. שזה פשוט מדהים, אנחנו כבר... האחות העשירית מתחתנת עוד. וואי. זה פשוט... אין כאילו, אין לי מילים, זה הרגשה שכאילו, את לא לבד בעולם כזה, אח ואחות וזה, אז תחשבי כמה, כאילו, זה כזה חמולה ענקית שתמיד את מרגישה שיש לך על מי ליפול, על מי להישאל, מי אתם בקשר אותך. טוב כל האחים? כן, ממש. את בתור הבכורה, את מרגישה שאת קשר מתייעץ איתך, וזהו, לאו דווקא יש כזה... יש מימד כזה, אפשר להגיד, לפעמים כאילו, יש בכל, גם מול האחים, אבל גם עם ההורים, לפעמים כאילו ההורים יכולים להתקשר, מה לעשה עם הילד הזה, כאילו, מה את אומרת, וזה, כאילו, כל מיני דברים קטנים כזה, שאולי בתור מישהי שקצת מסתכלת הדברים, איזשהו מבט קצת שלפעמים כיף לקבל. זווית אחרת. כן. כן. ועקיבא, אז אמר, אח שלך הקטן, אח שלי המתוק. מתוק מאוד, היה פה נהננו ממנו מאוד. כן. אז כשהוא התחיל וזה, זה לא עשה לך כזה יום אחד, אני שומרת כל כך הרבה זמן, רק על השירת נשים, רק מול נשים, ותראה איזה כיף, ואפשר... זה נראה לי מקום לא פשוט. כאילו יופי, הוא גבר, הוא יכול ללכת, ולעשות לו עכשיו קהל מעורב, ולעלות עם אישי ריבו לזה, ולעשות עם הזה פה, ו... כן. האמת שאני הכי כנה שאני יכולה, ואני אגיד שלא בכלל, בכלל, בכלל. אני מאמינה לך. צריך להכיר אותך, אבל אני מאמינה לך. אני מאושרת מכל דבר שמצליח, וכל כך מגיע לו המקום הזה שהוא עבד עליו כל כך קשה. הדרך שלי היא שונה מהדרך שלו, ואני מאוד מבוררת איתם. יש לי איזה
בחירה מאוד שלמה בכל הסיפור הזה, בדרך שבה אני הולכת עם המוזיקה שלי. אמנם התחלתי הרבה לפניו, וכאילו עקף אותי בסיבוב, אבל אני באמת מרגישה שההצלחה, אני מאוד מרגישה שאני מצליחה דרך אגב. את מאוד מצליחה. נכון, היום לאט לאט יותר מכיר, אבל היום הצלחה זה דבר שהוא לא מדיד. בעיניים חיצוניות זה כמה צפיות יש לי ביוטיוב, וכמה קליפים עשיתי, וכמה הופעות ענק וטור בחול. אז אצלי הצלחה היא קצת שונה. זאת אומרת, מבחינתי... אין מישהי שהיא במגזר הדתי שהיא לא מכירה אותך, בואי. נכון. אבל לא. א', אני מתפלאת להגיע לנשים לא בכלל, דווקא כאילו במגזר בכל הדתי. העולם. אני חושבת שיש לזה כוח מאוד גדול, והחיבור הזה, וכאילו לכל השפה הזאת של הלב, יש כוח מאוד גדול לתת לנו כוח פשוט. אבל... בואי נדבר על שירת נשים. יאללה. בואי נדבר על זה. מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? אין בעיה, לא מבינה. מה הבעיה? יאללה. את יודעת, שירת נשים זה... נשמח על איזשהו משפט, כל באישה ערווה. וזה משפט שבדרך כלל הקונוטציה שלו היא נורא שלילית. כל באישה ערווה, ערווה זה כאילו מקום כזה, תמה אולי לפעמים, צריך לחסות, צריך להסתיר. ואני קוראת את זה במבט אחר לגמרי, אני מרגישה ש... קודם כל חזל, אני חייבת להודות שאני ממש מתה עליהם. הם אנשים מגניבים, יש להם הסתכלות עמוקה, עמוקה, יש להם ראייה כוללת. את יודעת, כל מה שמנסים לצייר לנו היום כפטריארכיה וזה, חבר'ה, בואו נחליף שנייה משקפיים, תראו את זה, איך אני רואה את זה. איך אני בתור אדם מאמין חווה את הדבר הזה. הם כותבים, כל אדם מאמין נשי. כן, אישה מאמינה, נכון. ואני מרגישה שכאילו נותנים לי פה איזושהי אמירה של, תקשיבי, ערווה זה מקום שהוא כאילו מעורר רצון לחיבור, רצון לקשר מאוד עוצמתי, יש בו כוח אדיר. יש לך קול שכשאת משמיעה אותו, הוא מעורר לחיבור. אז אפשר להגיד זה גם על דיבור, בואי לא נדבר. אז נכון, צריך, אז לכן השפה ההנחתית היא מאוד מדויקת, צריך כאילו, לכן אני מתייעצת עם רב, לכן אני לא אקרא את הטקסט, ואני אגיד על עצמי מה אני צריכה לעשות, כי אני לא למדתי תורה, ובשביל ללמוד תורה זה הרבה שנים, זה להבין את הדקויות, זה להבין מה כן ומה לא, וזה חוט מאוד דק. מצד אחד יכלתי להגיד לעצמי, טוב, לא להשמיע קול, אני אצנועה, אני אשב בבית, אני לא אעשה כלום. אבל זה גם איזשהו חטא, חטא נשון החטאה. קיבלתי מתנה, כנראה, ולקח לי הרבה זמן להסתכל על זה בעיניים ולהגיד, הצינור לדבר הזה, לשפע הזה, ותתני לזה את הביטוי. תהי במלואך. והמלואך הזה, דווקא זה שאני, כאילו יש לי את הגבולות המאוד אוספים ושומרים האלה, זה בהפוך על הפוך, במקום לצמצם זה מרחיב. אצלי זה ככה, אני מרגישה את זה מאוד חזק. מרחיב בהרגשה, כאילו? זה בהרגשה, זה ב... עומק של החשיפה, אפילו בשלב הכתיבה, אפילו בשלב של לבוא ולהניח משהו כל כך אינטימי, כל כך פרטי, ואני כבר יודעת שבסדר, אבל הוא באיזשהו רחם, כאילו באיזשהו מקום שמגן עליו, זה לא פרוץ וכל אחד, תשמעי, אני הייתי בהרבה הופעות בחיים שלי, ואני יודעת, אני מרגישה את הווייב, יש וייב אחר, זה כאילו משהו אחר, נשים זה כאילו, מקום, אני באתי עכשיו להופיע, אני לא באה בשביל השואו שלי, וכאילו תגידו לי כמה אני מדהימה ואיך אני שרה יפה, זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה שאישה תצא יותר קרובה על עצמה, יותר שמחה, יותר קרובה על הלב שלה. אשכרה קורה. אני מתפללת על זה המון, אני ממש שאיפה לזה, וכאילו אני, כל פעם שאני באה ואני אומרת, אני מניחה את הלב שלי, את הסיפורים, את השירים, את מה שעובר דרכי, אבל אני מתפללת לפני הופעה שתשים לי מילים שיגעו בה, ובכל אחד שפוצחה את הנגיעה או את החיבוק הזה. אבל אם נלך רגע להלכה. כן. זה בכלל התחיל, זה בעצם גדרות על גדרות על גדרות. ההלכה הפשוטה אומרת שבזמן שהגבר אומר שמע ישראל, לא יכול לשמוע אישה שרה. איך מזה הגענו עד לזה? נכון. זה באמת שאלה. ההתפתחות של ההלכה זה באמת דבר שהוא מעניין ומרתק, ומן הסתם לא את ולא אני יכולות לשים את זה בצורה הכי מבוררת כאן. אני רק יכולה להגיד שאני בשורה התחתונה, כמו ש... את יודעת, בתוך, סתם, אני אתן לך דוגמה ממשהו אחר בחיים, כמו שבתוך תהליך הטיפולי פוריות, לא כל פעם שהגעתי לפרופסור ואמר לי, תזריקי את זה ותעשי את זה ותבוא לבדיקות בימים אלף ואלף, לא כל דבר הראתי לרזולוציה של איזה חומרים יש לי בכל זריקה ומה קורה ומה זה, ואם הייתי רוצה, הייתי עושה את זה. אותו דבר כאן, זאת אומרת, אני באיזשהו מקום... את אומרת בפשטות. אני בא, עכשיו, מה שמעניין אותי, אני חופרת, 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 אבל מה שלא, שחררי, זה לא מעניין אותי, באתי להיות פה שליחה, באתי להיות פה שליחה לאור שלו, אני צריך לעשות את זה נקי, מדויק, טהור. אז אני באה לרב שלי, זה אדם שאני קיבלתי על עצמי כרב, וכל אחת עם הרב שלי וכל אחת זה, והוא פוסק לי הלכה. והוא עושה את זה, יוצאת עם דקויות של כאילו, כן משודר וכן ברדיו, ולא בהופעה חיה, והמון דקויות. את שולחת שירים לרדיו?
אני שולחת שירים לרדיו, אבל שוב, זה גם לא כל כך נכנס, כי זה כאילו, אני חושבת שברדיו זה גם חלק ממארג שלם, שזה יחץ וזה, וצריך שיתחפו את זה ואתה, וכאילו כל הזה, ואני לא שם. זה שהילד השחר לא מושמע בוקר ולילה, ללא הפסקה, זה תקלה חמורה שצריך לעשות עם זה משהו. השיר הזה ליווה אותי, וואו, חודשים הייתי רק עם השיר הזה. מדהים, ממש. אני חושבת שטאפ מעולה בינך לבין דוד המלך. שטאפ מוצלח מאוד. גם השיר החדש... השיר עכשיו שיצא, קוראים לו עד הלב. כן. משתדלת שהשירים שלי יהיו תפילות. בכל מקרה, אני חושבת שכשאת שרה מאיזשהו מקום פנימי, כל דיבור כזה הוא סוג של תפילה. סוג של מפגש עם הלב. חנה, אומרים על חנה עם שמואל. והיא מדברת על ליבה, וממנה לומדים את כל הלכות תפילה. זאת אומרת, מדברת הליבה, את מפגשת עם המציאות של השם דרך הלב שלך. נכון, יפה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. אנחנו מיד חוזרות, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצאת הזמרת רוחמה בני יוסף. תראה, את התחתנת איך שסיימת שירות לאומי. תחזרי רגע למקום הזה. מה אז רצית לעשות? רציתי, האמת שבצורה הכי פשוטה, הגרעין הפנימי זה לעורר אהבה, לעשות טוב. ובאותה תקופה אני הרגשתי שזה יותר קשור לחיבור בלתי אמצעי עם אנשים. נוער, בוגרים, זה השירות לאומי שלי היה בכל מיני... כאלה מסגרות, ואחר כך גם, כאילו בכל מיני מסגרות של חינוך בלתי פורמלי. עבדתי שנתיים וחצי עם נערות בסיכוי. כל הכבוד! תודה! אין את המילה הזאת בסיכון. כולנו בסיכון, בוא נדע על האמת. אבל הסיכוי, אלה שצאת לא מסתדרות, המסגרות הרגילות לא יכולות להכיל אותם, אז הן שוברות את כל ה... היי, כן, אבל אפשר. אפשר להסתדר גם בסוף, נכון, אבל עוברים תהליך ארוך. ועבדתי איתם, הם דרך אגב, אני קוראת למדולות של היצירה. גדול. כן, לגמרי. כי אז באותה תקופה כתבתי לעצמי נטו, זה היה מאוד אינטימי שלי, אף אחד לא שמע את זה חוץ מיונתן בעלי. הם באו אליי איזה יום אחד, הייתי משתפת אותם שאני כותבת, ופשוט אמרו לי, רוחמה, תשאירי לנו. אמרתי להם, לא, אין סיכוי, שבו עליי. וזה יצא שם, כשאני זוכרת, אני עצמתי עיניים, רעדתי. זה היה נורא נורא שלי, פרטי, אישי, ובסוף השיר אני פותחת עיניים ואני רואה שכולנו עם דמעות, הם ממש בכו. ואז זה הלם בי, כאילו, הכוח הזה של המוזיקה שהופך את הכל לאחד, וזה לא משנה מה הסיפור או מה הטריגר היום בסצנה שלהם, אני בסצנה אחרת לגמרי משלהם, אבל בסוף זה אותו געגוע. בטח. ניסיונות לא פשוטים עם האימהות. התחלת קצת, דיברת על זה מקודם. מה, הרבה טיפולי פוריות? היו טיפולי פוריות. היה, לא יודעת להגיד הרבה או קצת, גם אחד זה... כל מי שעברה את זה יודעת שזה הרבה מאוד, גם אחד. אבל עברתי הרבה, וגם אם תראית, היה גם שלבים שאמרתי, טוב, זה לא, אני עכשיו עושה את כל שאר הדברים, סגולות ותרופות, רפואה אלטרנטיבית, ואם זה אומר דיקור וזה, ואיסוי רכב, הכל, מה לא ניסיתי? מה לא, אני נורא מאמינה בגוף שלי, ועם השנים אמרתי, לא, אני מאמינה בגוף שלי, וזה פשוט הגיע בזמן הנכון, עם התהליך הנכון שאני אעשה, ו... כמה זמן חיכית להיריון הראשון? 5.5 שנים. וואו, זה הרבה. כן. ולקטנה שלי עכשיו, חיכינו 9 שנים. כן. ואת יודעת, שאת מחכה הרבה זמן למשהו, אז את מבינה את כמה הוא נס, ואת כמה לא ברור מאליו. ממש. כן, זה לא מובן מאליו בכלל, זה מדהים. ומה, מגיע שלב שאין רצון להמשיך ולנסות? זה קשה? בתוך התהליך יש הרבה רגעים כאלה. יש פעם אחת שאני פשוט כבר, התרופות עשו לי כל כך רע, שכבר התחיל לי כל מיני בעיות בריאותיות אחרות, וכאבים ברגל, כל מיני זה. אמרתי, טוב, אם זה פוגע לי ככה בבריאות, רגע, עולד, שנייה, אני רוצה לבדוק מה קורה עם עצמי, ושיניתי תזונה, ואת כאילו, את כל מין כזה זה, אבל לפעמים גם זה אמירה שלי, שלא יאוש, אבל להגיד לריבונו של עולם, אני רוצה ילדים, אבל אם אתה רוצה לתת לי, אז תעשה את זה בדרך, כאילו, אני סומכת עליך, אבל כרגע אני לא, זה, אני עושה, ההשתדלות שלי היא המינימום, כאילו, שם אני, עכשיו. וכל פעם זה עוד מדויקת עם איפה שאת מונחת, בהווה שלך ועם הכוחות שלך. היה שלב שאיבדת תקווה? בהתחלה, האמת, ממש בהתחלה, ככה 2-3 אחרי שהתחתנו, היה איזה טיפול שנורא בניתי עליו, ממש, זה כאילו כל פעם לאסוף את עצמך ותקווה, ואת כאילו אומרת, אין, הפעם זה יקרה.
וזה לא היה, וגם לא היה לי כל כך כלים. ואז אני זוכרת שהיה לי רגע של יאוש קשה, כאילו מין כזה טוב, אז אולי אני לא אהיה אימא, אולי זה לא התפקיד שלי בעולם. עכשיו, זה מחשבה הכי של יאוש. כי כאילו, מה זאת אומרת? את רוצה את זה, וזה שייך לך, הרצון שלך הוא הכי שם, אז כאילו, מה זה המחשבה הזאת בכלל? זה שייך לך, זה יגיע. אבל לא הייתי שם. אבל את יודעת, אני חושבת שבמקומות האלה של יאוש, את מקבלת מתנות מאוד גדולות. לפעמים גם לפעמים צריך לדעת להישען ולהרפות, ולתת לאדמה הזאת שאת עליה, להצמיח משהו חדש, וזה... ואיך מדהים. יונתן בתוך כל זה? יונתן... יונתן היא במסע שלו, קודם כל. כל הנושא של המתנה הוא שלנו, שביחד, כל אחד עם עצמו וביחד, ו... ברור שעוברים את זה קצת אחרת, כי אני, זה דרך הגוף שלי, זה דרך כל הטיפולים וכל זה, אנחנו מאוד ביחד שם. עוברים עם זה. עוברים עם זה כל אחד עם עצמו, וגם הזוגיות שלנו עברה המון, זה כאילו, כל זוג עובר, כל הביחד הזה הוא בכלל, אם כבר מדברים על ניסים הנפלאות, זה הנס הכי כאילו, הכי גדול שיש מהכל, הביחד הזה, הזוגי. אני מודה על זה ועובדת על זה. עובדת על זה מאוד, עובדים על זה ביחד. וזהו, ואני מרגישה שאנחנו, כאילו, השמחה עכשיו עם אור עם מרים, זה פשוט אחד הדברים, אחד בתוך המסע הזה, התפילה שלי עליו, על האבהות שלו, כי הוא אבא מדהים, על האבהות, כאילו, שיהיה לו בת, כי אני רוצה לראות את זה קורה, ועכשיו זה, תקשיבי, אני נמסה, אני לא... כן. זה פשוט כאילו, זה כזה שלם, כאילו. ברוך השם. ברוך השם שהגענו לזה, אבל זה היה הרבה, הרבה תפילות, הרבה כאב, הרבה שבר בדרך. בואי נדבר על הכתיבה. יאללה. מהכתיבה זה בעצם הייתה סוג של, שמה התחילה ההתמודדות שלך, כאילו נכון. לשמה ברחת, לשם... נכון. הייתי אומרת, כתיבה שלך היא מצאתי. מאוד חשופה. נכון. מאוד אמיצה, לא כשאת עושה טקסטים תורניים, אלא כשאת כותבת כן. את הטקסטים שלך, הם מאוד מאוד, משהו מאוד חשוף. תראי, אני מאמינה מאוד במשפט שאומר, רחמן עלי בביי, כאילו, השם רוצה את הלב. בעולם הזה, אין לי שום דבר חוץ מלב, בוא נודה על זה, כאילו, יש לנו כל מיני שטויות מבחוץ, אבל באמת מה שאנחנו מביאים פה זה את הלב, זה הקול שלנו המיוחד, זה האור שצריך לעבור דרכנו, ואני מרגישה שאם אני לא מביאה את זה, אז כאילו, אין באמת טעם. וקודם כל, הכתיבה התחילה בתור מין ראי כזה לנפש שלי, מפגש שלי עם עצמי, זה לא היה משהו שהתחיל בכלפי חוץ. ולאט לאט הרגשתי שזה, כאילו, זה מין כזה... כשזה יוצא וזה נפגש, זה חוק הכלים השלובים, המקום שזה ממנו יוצא ממני, זה פוגש את המקום הזה במי שקוראת, במי שמקשיבה, וזה לאט לאט, ושוב, זה כזה ניסוי ותהייה גם. זה להרגיש את מה נכון ומה חושפני מדי, ומה חשוף אבל מדויק וטוב ונותן כוח, וזה לאזן כל הזמן וללמוד את זה, והיום אני מרגישה שאני מאוד מאוד שמחה, מודה על האפשרות הזאת לנסח דברים בכתב, ושאנשים יכולים להתחבר. זה מאוד חשוב. כן. מאוד. אבל את חושבת שזה... כאילו, אז כל פעם שאת כותבת, זה בא מתוך משבר? לא, ממש לא. זהו, זה לא חייב להיות... כי מקום של לב זה לא חייב להיות רק מקום של קושי, אני חושבת. נכון. אבל אני כן חושבת שהמשבר, או אפשר לקרוא לזה הסדק במציאות, זה כמו שיש לך כלי, ועכשיו הסדק, יש סדק, אז הבפנים יוצא. אז אנחנו צריכים סדקים במציאות. אני רואה את זה עכשיו במדבר, איפה שאני גרה. איפה אתם גרים? יישוב מרחב עם, ליד שדה בוקר בנגב. וואו. אז שהגשם יורד, אז כל האדמה נסדקת. נכון. כל זה דו, כדי שהצמחים יוכלו לצמוח, אין מה לעשות. זה חלק מהדרך שבה העולם הזה עובד. אנשים שבורים זה אנשים שמעניינים. שלב, צריך... זה שהכל יוצא, כאילו, הפנימיות. נכון. ובאמת את הסיפור של הקושי עם להביא ילדים, את גם מספרת את זה על הבמה, את מדברת על זה. זה מתוך רצון של לתת כוח לנשים אחרות. כן. זה מתוך רצון שקודם כל, את יודעת, על הבמה יש לפעמים כזה אשליה של משהו שלם, של משהו שהוא כאילו כזה, אני עושה את מה שאני טובה בו, ומה אני עכשיו מאופרת ותאורה ואני שרה וואו, זה מדהים. אז רגע, יש לי פה חסר, ומשם אני כותבת, והרבה פעמים גם השלם אני, גם החלקים היותר שמחים ויותר פשוטים, אבל גם החלקים החסרים והכואבים, וגם אותם אני מניחה על הבמה. ואני חושבת שזה נתן הרבה כוח גם... לנשים שממש עוברות את המסע שלי, מסע הפוריות, אבל לכל אישה יש מקום שעבור, כל אחת, גם אחת שהכל היה לטוב, התחתנה בקלות, ילדה בקלות, אבל חינוך ילדים, מה אנחנו יודעות, כאילו כל אחת יש לה את המקומות שבה זה, היא עומדת מול המציאות, והיא לא מה שהיא רצתה, והיא לא מה שהיא תכננה, ואז היא צריכה שמה
להבין איך מתוך זה היא צומחת, איך היא מסדרת, קורונה טיים, כאילו, אנחנו בדיוק שם, כל המציאות זזה, טטטט, וצריכה כאילו למצוא את הגמישות הנפשית הזאת, ולראות איך הציור הזה שאומנם היה לי, הוא מתחלף במשהו אחר, איך אני מאפשר את הדבר הזה להגיע אליי, הדבר האחר הזה. אבל איך יונתן הגיב לזה שאת עולה על הבמה ומשתפת סך הכל דברים מאוד אינטימיים שלכם? אז תראי, זה שוב, זה שני צדדים. מצד אחד, גם הוא מאוד פרגן, הוא מאוד אוהב את המוזיקה, שזה דבר שמבחינים מאוד יקר. כשהוא אומר לי על שיר שלי, וואו, זה יופי, אני כאילו הכי מתרגשת. כאילו עכשיו רציתי קליפ עד הלב, כשהוא ראה אותו, זה ממש עם דמעות, ומבחינתי זה הביקורת הכי, הכי קרה לי. אז כן, מצד אחד שיצא, שיפרות, שיגע, שיגיע. מצד שני, זה באמת מקום עדין כזה של מה כן לשתף, מה לא, והמון שיחות, והמון, עברנו עם זה, עברנו עם זה הרבה, כן. כי הוא ביישן כזה. הוא יותר, תראי, כשמדברים, כשהוא אחד על אחד הוא לא ביישן. אבל במקום הזה של... מה הוא לא ביישן? שמעתי שאת התחלת איתו. נכון, לא בהתחלה כשהכרנו. נו, יותר ביישן מזה. כשהיה, בהתחלה באמת היה יותר כזה מופנה, אבל לאט לאט, אני חושבת שזה גם החיים וגם ה... הוא לא מדבר, הוא ממש... אבל את יודעת, זה כאילו לא מקום עכשיו שהוא יעלה על במה ו... אנחנו שונים, זה בסדר, זה גם היופי, אנחנו שונים, והמקום הזה של השוני הוא גם מדייק דברים, זה גם מאזן אותי, נותן לי כל הזמן לבחון את עצמי בעיניים שלו, כאילו איך דברים באמת ייגעו באמת, ולא ילכו לכל מיני צהוב וכל מיני דברים שהם לא באמת מקדמים שום דבר. צריך את זה. נכון. ואין לו בעיה עם זה שאת יוצאת להופיע בלילות? בטח שיש לו, מה, איזה גבר לא רוצה שאשתו תהיה בבית, שיהיה זה, אבל אנחנו... הנה, קיבל אותך קורונה עכשיו. חבל לך זמן, הוא לא רוצה שזה ייגמר, הוא אומר לי, כל הסגרים, הוא מבסוט. חבל הזמן, אבל תראי, שוב, גם פה זה עניין של איזונים, ושכשאני נמצאת, אז להיות באמת, את יודעת, זה כאילו לא רק להיות פיזית. ברור. וכמו כל אישה שיכולה לעבוד, זאת גיסתי עכשיו רופאה, גם לה יש תורניות בלילה, זה עניין של איך בונים את הזוגיות שהיא מספיק חזקה ויציבה ויכולה להכיל את זה ששעות לא שגרתיות, כל מיני דברים לא קבועים, זה לא עבודה קבועה. קיצור, זה אתגרים, אבל כל זוג עובר אתגרים. האתגרים האלה בסך הכל יכולים גם נורא לבנות ונורא לחבר, ואני מאמינה שאנחנו בדרך טובה. בטח, בטוח, אבל גם רחוק, זאת אומרת שגם אם צריכה לנסוע להופעה, זו חתיכת נסיעה. אז תראי, גם הקורונה הביא את זה אליי. בזום מושלם. זה לא רק זום גם, אבל גם קבוצות באות אליי. נשים מגיעות אליי מכל הארץ. אני אמרתי פעם, את יודעת, פעם אני כזה, וואי, אני גרה רחוק, איך יבואו עוד אליי? עכשיו זה כזה, אני גרה רחוק, אנשים לא נוסעים לחול, לא רוצים משהו אחר. פתאום הסוויץ הזה בראש של כאילו, שיבואו אליי, אני מכינה להם אוכל, אני עושה הופעה קטנה אינטימית, עשרים, תו סגול, את יכולה לתלות אותו ככה, הדלת, בכיף, ואנחנו ישבות במדבר. כרגע זה עשרים. כן, זה נע ונד, אבל כאילו, את יודעת, יש לי כזה מרחב בחוץ, הוא היה פעם סוכה, קיריתי אותה, שמתי לזה, היא מהממת, ופשוט עושה שם מפגשים, כל מיני, שמה. כל מיני. רגע, באים, אוכלים, את עושה הופעה? נשים, עושה, ברור כן, נשים. כן, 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 יש, באות... גם הכנת להם אוכל, גם את מופיעה להם? כן. וואי, איזה אלופה. אני רוצה לבוא. יאללה. אני רוצה באמת. יאללה, אני ממש, תקשיבי, זה גם הנסיעה, זה גם ללכת אחרי ההופעה הזאת, ואנחנו עושות, יוצאות החוצה, אני פורסת מחצלת בחוץ, במדבר. כן, כן. עושים תרגיל כתיבה כזה. מה זה תרגיל כתיבה? זה אני פחות טובה. לא, כל אחת עם עצמה, כל אחת מקבלת את זה. לא צריך להקריא. לא, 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 כל אחת עם עצמה, זה בשבילך. יפה, יפה. נטו בשבילך. יפה. אמרתי לך, הלב, כאילו, אז כל אחת שמגיעה, אני רוצה שהיא תפגוש את ה... יפה, מקסים, אני אבוא. עדן, אני מבחינתי זה הבטחה. לא, ברור, ברור, אני בא לך. יאללה, רק שיגמר הסגר. לגמרי. ואז זה, איזה יופי, מדהים. ממש, ברוך השם. אז זה מהקורונה יצר הרעיון הזה? לגמרי. ואיך מגיעות אלייך? איך אני יודעת על זה? פייסבוק, בעיקר מפרסמת. אני גם, את יודעת, גם נשים שאין להם פייסבוק יכולות להיכנס לקרוא את מה שאני כותבת. איפה? הם כותבות רוחמה בן יוסף, ואז מופיע להם פוסטים שלי בפייסבוק, גם אם אין להם פייסבוק. יפה. כאילו זה מין לוח מודעות כזה, אבל יש לי הרבה עוקבות, ברוך השם, גם שוחות אחת לשנייה, זה מה זה חמוד. ופשוט מפה לאוזן, ככה, ממש. זה מתוק. ואיך זה עובד, קבוצות של כמה? 20, עד 20. כן, תראי, פשוט את מנסה להיות יצירתית. את אומרת, מקסים, זה רעיון מהמם. כן, אני גם רוצה את הקשר הבלתי אמצעי הזה, של כאילו, בואו אולי הביתה, תראו את הבית השכונה שאני גרה, תיכנסו, תהיו חלק. אנחנו כאילו, המפגש הזה בסוף, גם הקורונה, רק כאילו הרחיקה קצת, כל אחד בזה שלו וזה, והמקום הזה של כאילו, רגע נהיה ביחד, ונשיר, ונדבר, ויהיה איזה מין הפוגה כזאת, זה דבר שהוא נעים, הוא טוב, הוא מחיה. מקסים, המדבר זה מקום מדהים לפתוח את הלב. נכון, ממש, ממש.
גם גרתי במצפה רמון. קיצור, מדבר זה במקום מדהים. אין על המדבר. אבל זה חזק מאוד, אני לא שרדתי אותו הרבה. צריך כוחות. הוא חזק. הוא חזק. הוא חזק, אבל את יודעת, קיצור, כן, כל אחד זה, יש תבנית של נוף שמתאימה לנפש שלו ברוב הזמן, ובדעת, שלוקים של צפון אני חייבת כמה פעמים בשנה. כן. זה כזה... כן. צריך... בואי נדבר על הסגירת מעגל שקרתה לך באלבום השלישי, ואז גילית שאת בעצם בהיריון. תראי, מה זה גיליתי? אני עברתי טיפול אחרי שנה שעשיתי הפסקה, והטיפול הזה עבר כל מיני גלגולים, בסוף יצא שהוא נפל לי בשבוע של הפקה, של השקה של האלבום, פסטיבל, במדבר שאני מרימה. יו. אז זה היה, כאילו, פסיכי, זה הביא אותי לאיזה פינה של נורא לחץ, וגם ככה היה לי פחדים, ואני יצרתי שם ממש בפחד, אמרתי, אני לא יכולה להחזיק את עצמי, אין לי כוחות, אני לא מאמינה בכלל בטיפול הזה. אז אמרתי לעצמי, ככה, תוך כדי שאני בוכה, אני אמרת לעצמי, טיפלי, כאילו, טיפלי על אנשים, טיפלי על האדמה הזאת שאת כל כך מדברת עליה, ליפול, להרפות וזה. תבקשי תפילות, ופעם ראשונה ביקשתי תפילות, אנשים היו אותי ממש, ממש. זה היה חזק מאוד. שבועיים של הטיפול, ויום לפני ההופעה בעצם היה את הטיפול עצמו. אז בעצם יצא שאני עומדת בפסטיבל, ביום הראשון של ההיריון, אני עדיין לא יודעת שאני בהיריון. וואו. אבל עומדת שם ומחזיקות אותי. כאילו, אני מביאה את המוזיקה שלי, אבל הן בעצם מחזיקות. זה כאילו... דיברת על זה? כולם שם ידעו, כי כתבתי את זה בפייסבוק. וואי. כתבתי את זה בפייסבוק בהגדרה לחברות, 5,000 חברות. אבל נשים, נשים. כן, שזה, שוב, זה המקום, כן כאילו פתוח, אבל כן מחזיק, מוחזק. ושבועיים אחר כך עוד פעם הופעת השקה, כאילו היה לי אחת במדבר ואחת בתל אביב, באותו אני מקבל תשובה חיובית. עכשיו, אני לא מסכימה לעצמי להאמין, כי אני כבר פוסט-טראומטית קצת. מהפעמים הקודמות שזה היה כן ואז לא. אז אני עוד שבוע עובר ועוד שבוע עובר, ואני פשוט, כאילו, הכן הזה, הוא לא מרשה לו להיכנס ללב. וכל הופעה, נשים מברכות אותי בסוף ההופעה, אני רק, כן, כן, כמו ספוג. ברכו אותי, אני צריכה את התפילות שלכם, אני צריכה אתכם איתי. וזהו, היום זה אורי מרים, כאילו. זה כמה שנים זה? לא יאומן. היא בת 8 חודשים, 8.5. מדהים, כן, ראיתי אותה מתוקה. איזה מדהים. ממש. והיו גם טיפולים שהתחילו ובסוף זה היה לא? כן. כן, היה פעם אחת שזה היה כמה שבועות של הריון, וכבר עפתי באוויר, כאילו, ופתאום זה היה לא, ואני מרגישה ששוב, כאילו, מההריון ההוא, 3 שירים שבאו לעולם, 2 מההריון מהישועה הזאת, מהמתיקות, ואחד מהרגע הזה של, של אחרי המשבר, שהוא מאוד חזק. זה שיר שהולך, קצת כמה נשים כותבות לי, קוראים לו תמיד יש אדמה. הוא שיר מאוד מאוד חזק, ושוב, זה... אני לא יודעת למה אני עוברת דברים, אני משתדלת כאילו להיות באיך. איך אני כאילו בסוף מכווננת את עצמי ומקבלת את השפע שצריך לבוא אליי דרך שם. מדהים. אבל לא היה רגע שאולי אמרת לעצמך, אולי אני צריכה פחות לשתף, פחות תתערבו לי, פחות העיניים, פחות זה? כן, היה. וגם היה, תראי, הפעם הזאת ששיתפתי בטיפול, זה הפעם הראשונה שעשיתי את זה. בואו נדבר, כאילו, תמיד זה היה אחרי או בכזה כללי. כן. זה לא היה, עכשיו יש טיפול, אני עכשיו הולכת להיכנס, תביני שכאילו אני עם החלוק של הבית חולים, וזה, עשיתי סלפי, כי היום נראה שאני כאילו, אני רעדתי מקור ומפחד, לפני הטיפול, לפני הרדמה כללית, אמרתי, טוב, אני עוד פעם, אני נשענת, וכאילו העליתי את הסלפי הזה, אמרתי, את השם שלי ירוחה, אבל פנינה לה, פעם ראשונה שעשיתי דבר כזה, והנה, אבל זה החזיק, וזה הצליח. ואתה, אני אומרת לרבנו של עולם, כשאנחנו מתפללות על מישהו, ואנחנו נענים, זה לא רק הישועה הספציפית של שלו, כולנו מקבלים חיזוק באמונה. בטח. אז יאללה, תענה לכל התפילות שלנו, כל החברות הרווקות שלי, וכל הנשים שמייחלות לילדים, הכל, כאילו, כמו שיש ישועה, אנחנו כאילו מקבלים כזה, זה חיבוק. ממש, ממש, מקסים. רוחמה, תודה. תודה רבה שבאת ופתחת את הלב. באמת, תודה רבה, נהניתי מאוד. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, ראה בקרוב.